נחשב לגדול הזמר המזרחי כיום, מוציא דיסק, חברה בינלאומית הפיקה אותו, אבל עדיין תמיד נשאר איתנו יהודי ירא שמיים. הוא צנוע כזה, כן, פשוט, פער יושב. גדול בין המפורסמות שלו להתנהגות שלו. דיסק חדש הגיע לחנויות, וגד אלבז כמובן מגיע לסידיש. הפינה בחסות סלקום. האורח המוזיקלי שלנו לחודש הזה התחיל את הקריירה שלו בגיל 4 יחד עם אבא שלו ביצדון יד אליהו, הפך לבעצם מותג גדול, החזיר הרבה אנשים בתשובה, השיר אבא אני יודע זה קשה לחזור בתשובה, ומאז הוא רק צומח ופורח והפך להיות כוכב גדול וזמר לא פחות גדול, גד אלבז מה שלומך? איזה כיף שבאת הרגע לפני הטיסה לעוד איזה גיחה בחול. דיסק חדש. כן, בין הטיפות שמה. שזה כזה שקט, עם סטייל חדש, עם סגנות חדשים. אני אחרי שהגעתי, ברוך השם, בלי הנאה, למצב שיש אנשים שכבר אוהבים את מה שאני עושה, מאמינים במה שאני עושה, חשוב לי להוציא את המוזיקה, את האמנות שלי, הרבה מעבר לסתם גימיקים. זאת אומרת, הפעם אתה יכול להיות יותר אמיס, לתת כל מיני דברים שאתה... אני רוצה להיות ארטיסט ולהוציא את הכתיבה של אשתי החוצה, ולהוציא את הכתיבה שלי בתור מלחין. ואני מאמין שהחומרים האלה יכולים לגעת בכולם, גם אם הוא הכי דתי שבעולם, וגם אם הוא קושר, וגם אם הוא בכלל לא קשור לדעת. או, כתה הצלחת גם, אצל הציבור החילוני, שבעצם אתה הפכת להיות הזמר הראשון, חוץ ממרדכי ודוד עם משיח, משיח, ואנחנו מאמינים ומאמינים, שהזמרים חילונים שרים את השירים שלו, והם שירים מילות קודש. לא הרבה זמרים היו רואים את זה כיתרון או כחיסרון, איך אתה רואה את זה? קידוש השם עצום, שאני מצליח לי... עוד לא מצליח, אני עדיין בעבודה, אני לא אומר שאני הגעתי לשלב שאני לא צריך להרים ידיים. אני בעבודה מתמדת ואני רוצה לכבוש את הציבור החילוני שיבואו להופעה, בהפרדה מלאה, לשבת ולראות אומן דתי. זה בשבילי הקידוש השם הכי גדול. וכשהתוכן של המילים והתוכן של המוזיקה והצורה בה אני מגיש את ההופעה שלי, לגרום להם לשבת ולהרגיש דבקים בקדוש ברוך הוא לבד. גם הפריצה שלך בארצות הברית בעצם, פריצה עם חברה לועזית שלקחה את מיטב הזמרים הלועזים והשקיעו בך הרבה מאוד כסף, ואיך זה מתקבל אצלך? בהתחלה, בחודש חודשיים הראשונים, הייתי מאוד מאוד מופתע מכל המציאות הזה, זה היה בשבילי, רגע, מה קורה פה? זה גדול עליי, זה יותר מדי. התחלתי לחיות בחלומות ורודים כאלה, מחר אני כבר קם בבוקר, אני בן אדם הכי עשיר בעולם, מה אני עושה עם זה? לקח לזה קרוב לשנה שהדברים התחילו להתבסס ויש לי את הצוות שעובד איתי עכשיו ואנחנו כרגע מתחילים לעבוד על הדיסק באנגלית. לפני כן זה היה גישושים פה עם חברות תקליטים פה וזה וזה וזה. כל זה גרם לי בעצם להיות מתון ולהבין שההצלחה היא לא נתונה בידיים שלי. היא לא נתונה בכוח שלי ובשירה שלי אפילו. היא נתונה אך ורק ביד השם שהיא מחליטה כי אני מכיר, זכיתי להכיר בזמנו. בכל השנה הזאת המון אנשים שחתמו חוזים הכי שמנים והכי יפים והכי ורודים שאחרי חודשיים כל החוזה הזה בכלל לא תקף. למה? כי החברה החליטה שזה לא בעצם מה שהם לא חושבים שזה יקרה. הרבה אנשים נפלו אחרי חוזים שמנים של שנה של עבודה של דיסקים באנגלית ולא יודע מה, וזה לא הצליח. אתה מתפלל ש... אז גם אם יצא לי דיסק באנגלית ואני אעבוד עם חברה הכי גדולה בעולם, גם זה סימן שאלה מבחינתי. תשמע, אתה מוזיקאי ואת כזה צעיר, מה אבא אומר כל זה? הרבה אנשים מעריכים את מה שאבא שלי עשה ואוהבים אותו עד היום, והוא גם עובד על דיסק וכל זה הוא חוזר למוזיקה. אבל הוא מאוד מאמין בכל המסר שלי מגיל 16 כבר. אתה יודע מה השיר שאני הכי אוהב בדיסק? כנראה שסוף הימים לא התחלנו לראות סימנים. זה שיר שאשתי כתבה את הטקסט. אני חושב שרוב העוצמה בשיר הזה בעצם בטקסט. הלחן משרת את הטקסט. מה פתאום, החלק השני של בלי טקסט. יכול לשמוע את בן הריפורט ואת השיר של החבר שדיברנו, עולם של ילדים ועם שלומי שבת, זה דיסק גדול. תודה. אני יודע שגם כנראה הולכת להיות תופעה ראשונה וההיסטוריה נפרדת בקיסריה, צריך כאילו. מה זה? זה משהו ש... קודם כל, עד עכשיו זה היה מה ששמים מן העין יש בברכה, והחלטתי שאני מוציא את זה החוצה כבר בדיסק שלי בין הטיפות, כי חשוב לי שאנשים יהיו מודעים לזה, שזה פעם ראשונה שזה נעשה, ואני מזמין את כולם ב-20% הנחה, כל מי שקונה את הדיסק. חשוב לי, חשוב בכלל, אני חושב לנו, שאם אנחנו עושים פעם ראשונה במקום הזה, חשוב שזה יהיה מפוצץ לא רק בגלל שזה אני, אלא בגלל ש... אנחנו, גם אנחנו, הדתיים, יודעים לעשות
תרבות קשרה, תרבות עם מסר, ולהביא ציבור שהוא גם פחות שומר מסורת וגם דתי לחלוטין למקום אחד עם הפרדה מלאה, דבר שלא נעשה. אני הולך לערך שם את שלמה גרוניך, בעזרת השם, שלומי שבת, תובדי חממה, עם השירנו בכוח. שגם שיר שאתה שרת. שכל האמנים האלה הם אמנים מצליחים מאוד מאוד בקרב החילונים. ושהם יביאו את הקהל שלהם לשם, להופעה הזאת, וביחד עם חילונים, עם דתיים שישבו שם בהפרדה מלאה, זה בשבילי הישג, ועוד בקיסריה, שזה דבר שלא נעשה, זה בשבילי, וגם בשביל הרב שלי, שהוא מדרבן אותי לזה, פתיחתה של גאולה. אני מאחל לך שתצליח. גד אלבז, תודה שבאת אלינו עם הדיסק החדש בין הטיפות. רוצו ותקנו אותו דיסק מקסים. גד, נסיעה טובה. תודה רבה. משתמע בשמחות, אמן.